בכל שנה משתתפים עשרות אלפים בחגיגות איחוד ירושלים תחת שלטון ישראלי, וצועדים מקו הגבול הישן לרחבת הכותל המערבי, דרך רחובות העיר העתיקה. ביוני 67 כובשת ישראל את הגדה המערבית, ובתוך שבועות קובעת גבולות חדשים לעיר. מזרח ירושלים הירדנית ועשרות כפרים מסופחים לירושלים הישראלית. על אדמות שהופקעו במזרח ירושלים מוקמות שכונות יהודיות חדשות, כחלק ממדיניות של קביעת עובדות בשטח. לפלסטינים המתגוררים בשטחים שסופחו מוענקת תושבות ישראלית, אך הם אינם הופכים לאזרחים. הרעיון היה להרחיב כמה שיותר את האזורים שיהיו שייכים למדינת ישראל בסביבה של ירושלים. אבל אם מצרפים שטחים, בתוכם יש גם בני אדם, אז המטרה הייתה לצרף כמה שיותר שטחים פתוחים עם כמה שפחות פלסטינים שחיים שם. ככה צורפו צור בחר, שנמצאת פה מדרום לנו, וג'בל מוקבר, שנמצא פה ממזרח לנו. הרבה כפרים שהפכו לשכונות עם השנים צורפו לירושלים, והרבה שטחים פנויים. החשש מהגידול במספרם של 70,000 התושבים הפלסטינים שהתגוררו בשטחי העיר המאוחדת, הוביל את ממשלת ישראל לאמץ ב-73 את המלצות ועדת גפני בנוגע למאזן הדמוגרפי. שמירה על רוב יהודי בירושלים תכתיב את מדיניות התכנון העירונית. תכנון במגזר הערבי מ-67 עד 96. זה ספר שיצא בעיריית ירושלים, שבו קובע את העקרונות התכנון בירושלים. הנה, מצאתי את זה. עיקרון מספר 1, שמירת היחס שהיה קיים ב-67 בין האוכלוסייה היהודית לערבית, ביחס של 70-30, בהתאם למדיניות הממשלתית. יש מדיניות תכנון שמכוונת לכך שערבים יבנו כמה שפחות בעיר הזאת. ההנחה הרווחת בקרב אותם מדינאים היא שככל שיהיו יותר בתים, יהיו יותר פלסטינאים. פחות בתים, פחות פלסטינאים. מערכת התכנונית בירושלים, במשרד הפנים, במחוז, היא הוכתבה על ידי הסוגיה הזאת של המאזן הדמוגרפי. ירושלים המאוחדת היא בירת העם היהודי. אין גוף בעולם שיכול לעצור אותו מבחינת החוק. Israel is a Jewish state. It's not an Arab state. We don't want the Palestinians to become a majority and to destroy the state of Israel. And it is true about Israel in general and Jerusalem in particular. We have law and order in Jerusalem. There is law enforcement. When people violate the laws, you have to demolish the buildings which were built in an illegal way. And it has nothing to do with demographic balance. الفاكس الفاكس شلف الفاكس ועכשיו הגיע הצו, ראיתי איזה פקס, אני לא יודע איפה הגיע הפקס הזה. حلو والله